אותו תמיד במחשב. אני לא הייתי הולך להכין, נראה לי. אמרתי אותם, פגר שאתה הולך עכשיו להכינה. הייתי אומר, אין, פאנצ'ר, התפוצץ את הרכב. לא יודע, חברה שלא מרגישה את משהו. העיקר לא ללכת. הוא יהיה מבסוט שהוא ישחק קצנו, אבל אני מקווה שהוא יעשה אינטרנט נורמלי, כי אז עדיין זה לא יעזור לו. הוא עדיין יהיה ב... יש את המגבר הזה שאצל שלומי. אני גם חושב שכדאי לו לעשות אינטרנט. כן, אחרי זה, תשמע, אם הוא עובר דירה וזה, זה לא בעיה. אתה יודע, הם מעבירים את זה בחינם, התקנה בחינם, הכל שטיר. נכון. טוב, איפה? אתה ברגוע, אתה רוצה מיליטרי, אתה רוצה פוצ'ינקי, קטקה, ג'ורג' פול. בוא נעשה רוזוק, או למעלה. רוזוק. מוי מוי. היי גייז. נראה לי ש... כן, סבבה. עכשיו? כן. כן, זה הרגיש לי כאילו זה מתחיל להיות כבר מאוחר. נראה לי אני צריך לפתוח מצנח, לא? לא, נגיע בדיוק ל... לא, לא נראה לי, אנחנו נגיע בדיוק כזה, כן. אולי טיפונת ריצה. אז תסתכל, יש פה עוד... יש בצד שמאל שלנו אחד. צד ימין שלך גם יש, הם פתחו מצנח, נראה לי הם גם כן מוכרים רוזוק. כן, מוכרים רוזוק. הופה, מה זה? כמה הולכים? הלו, זה רוזוק או סקול? לא, שתיים לרוזוק. יש שם שלוש לסקול. יש אחד שהלך לווטר. הנה אני רואה את השתיים רצים מעבר לכביש. רגע רגע רגע, הופה, יש פה מישהו. כן כן, באתי לדרוס אותו. הוא כבר הגיע. טיבח. אוי שיט. מה, לעלות למעלה? אלה למעלה. מה, גם למעלה יש? כן כן, הוא בדיוק נכנס לבית. אני... בסדר. אז מה אני עושה? טוב, נראה לי אני כבר מת, כי בדיוק עליתי למעלה. לא, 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 תדאג, אני לוקח נשק ואני בא. כולם יודעים איפה. לא, לא, יש פה בית לידי. אופה, הוא קפץ. הוא בא אליי. וואה, וואה, אין לי נשק. בחיים? אתה בורח? לא, אני בחיים. אני בתוך הבית. שינסה לעבור. איפה? יש לך נשק? כן. יופי. שטגן. יש אצלי גם בבית עוד שטגן. אופה, אני רואה. כבר מגיע אליך. שתיים שהם אחרי הכביש חצו לכיוון שלי. זר שלו תמות בדרך. שתיים אחרי הכביש חצו כיוון שלך? כן. סיירות, יש לי גובה. יש לך נשק? יש לי שוטגן ו-UMP. אני מפחד לבוא לך, אני לא יודע אם הבחור בבניין האדום עדיין שם.
איזה אדום? יש את השלישייה לאיפה שאני מסתכל בדיוק מעל ה-O זה ברוזה. מה שסימנתי? לא. אתה רואה את ה-O בין ה-R ל-O, כאילו יש שלושה בתים. אז כשאני נסעתי עם אוטו אז מישהו הגיע בדיוק על הבית שצמוד, הכי צמוד ל-R, הבית האדום, שלוש קומות כזה עם גג. טוב, אני מצטער שאני אוכל להיות צמוד אליך. לא, אני תקין פה בינתיים, אם מישהו יבוא, כאילו אני עם שטגן אוקיי, אוקיי, יכול... אני רואה אותו, אני רואה אותו, אני רואה אותו. שיט, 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 שיט. שיט, שיט. פאק. אבוא אליך? יש לך הילינג? לא. יש לך אפשרות לצאת משם? תרחק. נראה לי, אני בא אליך. הופה, אני עובר ליד הבית שלו אבל. לא, יש מישהו שירה לי, הראה להם ממש מרחוק. אוקיי, אני רואה מישהו. שני הורים לי בטוסיק. יופי, יופי. אני רואה, יש לך סקופים? לא, אני פשט גן. טוב. בכל מקרה ראיתי כמה אנשים. רגע. אופס, זה לא הדלת של המדרגות. בסדר, תצא מצד שני וזה ישר אחרי. זה היה ממש מתחתיי כאילו. מה טוב, אני אקח את הבאגי, ניסה לזון. אז הוא ראו. יאללה. רגע. אני רואה מישהו. בית האדום, שלוש קומות. יש קסדה בתוך האנגר, לבל אחד. טוב, תתכונן כי יכול להיות שיש לנו חברה, תיקח את הקסדה ותבוא לפה. We've got company. תיזהר. הם עולים לאט לאט שמה. הם עולים? שהם ייקחו לנו את הבאגי ויברחו. הבאגי בדיוק על הכוון שלי, אם מישהו נכנס לשם, חורר את שניהם. אין, אני רואה בעצם הבאגי פה. נסתכל פה שלא יבואו מאחורה או משהו. הנה הם. אחד באנגר. זורק רימון. יש פה אחד בחוץ גם. ממש צמוד לבית. נוק. פה אחד גם צמוד. הוא נכנס הבית. אני עם שטגן. יופי. אתה... הוא עושה חנוק. יופי, אני חייב הילינג, גם אתה חייב הילינג. מה, לא ה-AKM. אתה רוצה את האוזי שלו? או את ה-AKM? אני אקח את ה-AKM, אני... רגע, אני צריך כדורים למי? השיט הזה. רק שלא יירו בי, רק שלא יירו בי, רק שלא יירו בי, רק שלא יירו בי. מה, היה הילינג למישהו שם?
רק בנדג'ס. אני מביא דברים ואני בא. וואי, אנחנו צריכים לעוף מפה. כן, כן, אני יודע. ארצה ניסע קודם ואז ניכנס... רגע, רגע, רגע. תשעה שמה, תשעה שמה, לא, לא, אל תרד, אל תרד. שנינו צריכים מילינג, חבל שזיינו אותנו תוך שנייה. בוא. קח, שבע, שבע, אוי, רגע, שבע, רגע! תביא את זה, תביא, תוריד לי שבע, בדיוק. אתה צריך כפו שתיים, רדות, הולוגרפית? כן. קח, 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 אם אתה צריך. זה לא יודע למה יש עליי. היה לבחור למעלה וסט תקין? לא, היה לו לבל 2 פצוע, לקחתי. טוב, עם איזה נשקים אתה AKM והשטגן, נכון? כן. קח את הכוונות אם אתה צריך. יש, יאללה. סבבה. אז אני אקח את הולוגרפית בזרה. יש לך בוסטים? לא. יש לי רק את הפנקיל שעכשיו אני לוקח. קח 762, הורדתי לך 30 כדורים. יאללה יאללה יאללה, הנה היגו. סע, סע, סע. לא לשם, לא לשם, לא לשם. לא, בסדר. יש שם מים, תשים לב. אחרי הגבעה הזאת יש מים. נעבור את ה... קודם כל ימינה, קודם כל ימינה. ימינה, ימינה, מה אתה עושה? אוי! ימינה לך! לא. הנה, הנה, אני נוסע, אני נוסע. לא, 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 בוא, בוא, תצא, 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 יש פה ג'יפ. מה? הופה, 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 שיט, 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 שיט. שיט, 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 כוס עמק, תראה, תראה למה אתה זהר. איזה בני זונות. שרו לי שתי... בנדג'ס. הופה, צד שני, צד שני. אוי! אוף! כל בגלל זה שקפצתי למים. למה קפצתי? לא הבנתי למה, איך נכנסת למים. אין לי מושג, הסתכלתי על המפה, כאילו לא, הסתכלתי על הגשר, ולא הבנתי כאילו... לא, הסתכלתי על המינימה. ימינה, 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 אני אומר לך. מפה, כאילו... זה הזוי. איי, בסדר. נו, קיבלו משתיק ל-AR ול-SMG. פשיט. וכפול 4. רגע, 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 לפני שאתה עושה רדי. לא, אני לא עושה רדי, יש לי סרבר סטוביזי, הנה. רגע, קניתי קרייט, יש מיליציה. עוד קרייט. אל תקנה, אל תקנה קרייטים. יש לך את הקרייט. למה? תכף יש לך את הקרייטים של הסקינים, מה יש לך? איזה? הסקינים של הנשקים, מה ששלחתי לכם. אה, נראה לי שזה יהיה משהו אחר, אבל... לא, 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 שיחקתי בטסט. בטסט זה גם קופסאות. וזה בטח יעלה כסף, כאילו כסף טוב למכור את זה. לא חבל רגע. על הביפי. מי נכנס? God pain. מה אתם אומרים? מה אנחנו אומרים? מה אתה אומר? אני אומר על הבית ג' די די. לא, לא, אני לא מסכים לך להגיד דבר כזה. איפה, יש פה ילדים קטנים. אין, אנחנו עדיין לא בשידור. זה נכון. ובכן שלך בוטרי ובוטרי ובוואי. אולי, אולי בואינגי בשידור, ואני לא יודע את זה. אני לא מאזינים יקרים. מראה את הפרדיחות שהוא עושה ב... אולי, איי, איי, אתה רוצה לראות את הפרדיחות? אוי, זה היה עכשיו אחד הפרדיחות של... אוי, לגמרי. לא, למה אתה פתח? זה היה בסטרים, הייתי סוגר את הערוץ. צריך להוריד voice changer ושמות את השם, את השעות את ה-voice ל... ל? לא יודע. למה?
איתה, אני רוצה שתבדוק, תעשה לי פולו בזה ולראות מה... זה עובד או לא עובד. רק תבדוק שאתה נכנס לזה ולא להוא, כי זה שני דברים שונים לגמרי. יד מפגר. טוב, שלומר אתה נכנס, אנחנו מתחרים או ש... תתחרו, אני נכנס. לא, תיכנס, אנחנו עושים בפקד. כבר, הנה. תודה רבה. כאילו יש לי את המחשב של בן, הישן. לא קשור, אבל עד שאתה נכנס, עד שזה עושה רדי. בינתיים, תיכנס, תעשה רדי. איך אני אעשה רדי? לא יודע, אל תעשה רדי. תרקל למשיח. שיהיה, איזה תזמון איתי. מה זה? מה זה? רגע, אבל איתי צריך לזה. למה? לצאת לבדוק לה בטוויץ' זה עובד או לא. שוב, אתה תמתין. טוב, יש 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, אני עובד מחר בבוקר. מתי ערב, תחליט. אני עובד מחר ערב, נכון. מחרתיים אני עובד בוקר. שקרנית. ואחרי מחרתיים אני עובד כפולה הוא. יאללה, אני הולך להרוג עכשיו לפחות 4. בואינגי, אנחנו ראשונים. אז מהר נשק, לדרוף. קרחנות, ואין פה נשק. קוסומו עם ה... עם העולם המזויין הזה. למה אין פה נשק? ספקטור. פעם ראשונה שאני רואה את הארנה הזאת ריקה. נכון. ממש. שלומי, הארנה בפקדו ריקה. גם מנשקים. באמת? גם מאנשים. כולם בחוץ. היה שם עוד כדורים, נכון? יש לך הרבה כדורים? אני יכול להביא לך 60, 30. לא, אני אקח פה UMP ואני איך נתחרה. איזה מוזר. הנה, יש פה... יאללה. אני הולך להתחרה עליהם. היית פה קסדה אולי? לא. רגע, אני הולך לחזה במישהו. טוב, אני מבטר. אני לא מבטר, אני כן מבטר, אני לא מבטר. טוב, מה לוז? אנחנו בתוך האיגוד. בוא נעלה להרים. חייבת קסדה. Don't worry, we will get you. נראה לי אני נכנס לבית הזה קודם. סתם אמרת לי להיכנס לבד בינתיים, אתה מבין? אמרנו שאנחנו מתחרים, תקשיב. אתה רוצה למות? פעם ראשונה שאני נכנס לארנה ואני יוצא משם בחיים בלי לפלוט כדור אפילו. מה זה השטויות האלה? אשכרה, לא פלטנו כדור. שלומי, כדור. כדור לא יצא מהנשק שלי. יש לך רימון, בוינגי? כן. בוא נחביא את הלוט שלנו, נהיה איפשהו ו...
לא, לא, בסדר, תמשיכו בינתיים. יא מניאק. לא, אתה מה זה, בינתיים אני מנסה פה כל מיני דברים. טוב, אני רואה אנשים בוינגי ב-200 שלי על הכביש. יש לך סקופים? יש לי כפול 2. פי, מי זה? שכב, אתה בטר פרסן. לא טוב לשכב. טוב לשכב, כי הם לא רואים אותך. תכוון את האחבה שלך שנייה למעלה, תראה איפה יכולים לראות אותך ואיפה לא. איפה שאתה יכולים לראות אותך. אתה נטו שוכב בשביל להסתכל, לא בשביל לראות כרגע. הם היו ב-200, נראה לי הם נכנסו לתוך הארנה. אני מאמין שהם תכף יצאו. מה זה, זה אקדח, לא? בוא נגזים. תראה את היד. כן. שבורה. זה אנימציה גרועה, תסתכל. הוא עושה קסם, האקדח מגיע לו ליד. הופה. עכשיו הם נזכרו ללכת לארנה. אתה רואה אותם? אני לא רואה אותם. אחי, איזה מלכולה, ברגע שמישהו בא... אוקיי, אנחנו ישר עם פרון וטק טק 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 מורידים את שתיהם. הנה, אתה רואה שם באדם עובר לקזינו? היה ב-170. עובר לכיוון הקזינו. תשמע, תכלס אנחנו יכולים ללכת עוד לכיוון E. בדיוק לשם, ל... אופה, על מטר. הופה, אני רואה. הוא מת. הוא מת. קפץ מהאוטו. זה אוטיסט? למה הוא קפץ מהאוטו? לא יודע. טוב, זה קורה מהלחץ, קרה לי גם. כמו שראיתי שהולך, שהלך הקזינו. אתה רוצה לעשות לו לוט? לא, אני בכוונה מתקדם. גם כשאני עוד מעט נעשה לו לוט. הופה. וגם שאני אוכל לכוון על האנשים שהולכים לרכבים. יש פה הרי 3 רכבים עכשיו. אוקיי, אני רואה באגי. אוי, שיט. זה למות עכשיו, לא בעצם. לא, אנחנו בסדר. מקסימום, נוקף. אתה בטוח? כן, אני בסדר, אני לא זז מפה. טוב, בוא ננסה, נראה מה מזלנו. לא זז מילימטר, תקשיב. נצמד פה לעץ, לא זז מילימטר. רגע, נראה לי שראיתי מישהו. בוינגי, הדלת השמאלית של הארנה, איזה מספר היא אצלך? הופה, ראיתי מישהו. כן, הוא חצה שם. הדלת השמאלית, כן, זה 185S. S, סבבה. בדיוק S. כאילו... 20 מעלות. הופה, הנה הוא הולך, הוא הולך לרכב. נראה לי. רגע, נראה לי רוצה לבאגי, לא? טוב! הלגתי אותו! טוב! שרו לי 32 קלורים. אתה רואה שאנחנו בסדר ברדזון? מה אתה אומר, אני איך לעשות לוטים? אני חייב כדורים. יש לי 32. אני אומר, בוא נמתין ככה. שמע, אני לפחות רק מתקרב. נעשה הרימת גופות, ואז. רק מתקרב. בתכלס אפשר, אתה יודע מה?
מקסימום נמות. כן, אז נלך לגוד פיין. גוד פיין. אתה עושה לה רחוק או לבאגי מן? מה זה משנה? נעשה ביחד, אל תדאג, אני לא גונב דברים. לא, לא, לא בקטע של זה. גם לא גונב. אין לו כלום. באמת שאין לו כלום. מי, הבאגי מן? לא, זה שעכשיו הרגנו, איפה הבאגי מן? בגי מן בטח מת פה קצת לי. קפץ פה. או, הוא רואה, פה? לא, פה זה האיש הרגנו. כן, כן, הוא קפץ פה איפשהו. בואו נראה את הזווית של ה... של הרכב. אין מצב שזה זה. פשוט לא רק הולוגרפית. הגיוני. מה? פה זה שעכשיו הרגת, יש עליו רק הולוגרפית, M16 בלי כדורים. איפה הקופסה של הבאגי מן? זה מה שאני מחפש. שנייה, אני עושה משהו, אל תעמוד מאחורי הבאגי. פשוט תעשה ריברס. אוי, זה הנה, יש פה עוד קופסה. כן. הופה, כפול 4, כפול 8. הלו, תשאיר לי משהו. תשאיר לך. טוב, תן לי בדיוק אחד. אתה צריך את הקחת M4, כן? בסדר, אחרי זה נתחלק. לקחת את התת כפול 4? כן, יאללה ניסה. אוי, קסדה. הורדתי שמה. הורדתי בצד בחור השני. לבל אחד. פה בחור השני, וואי. לא, לא. איפה שעכשיו היית? איפה שעכשיו עשינו לוט, שהיה כפול 8. פה, לא, אין כאן קסדה. עוד, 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 עוד קדימה. עוד קדימה. עוד קדימה, שמאלה. בדיוק. יאללה, בוא ניסה. טוב, אני יש לי 62 כדורים של... בוא לפה ונעשה לוט, כאילו נעביר לוטים. יש לי 5 בנדג'ס, שתי פיין קילר, שתי אנרג'י, 76 כדורים של 9 מילימטר ו-62 כדורים של 5.56. טוב, יש 5, יש לי עלי 15. סבבה, אתה צריך פיינקילר אנרג'י, יש לי 2-2. לא, לא, אני לא צריך, יש לי כמה כמוך. גם לי 2-2. יש לך פרסט אייד או מד קיט? לא, לא, אין לי כלום, רק הבנדג'ס, פיינקילר, אנרג'י ו-62 כדורים של 5.56 ו-76 של 9 מילימטר. אתה צריך איזה 10 כדורים? לא, תן לו. אני אקח פה את ה-9 מילימטר הזה של גיבוי. הופה, בא לפה רכב, אני שומע. לא זוכר. כן, כן. אני רואה אותו, הנה הופה, אני יורה בהם. רגע. כי הם... איפה הם? עולים ל... הם ב... 250 בקומפאונד המסריח הזה. בקטה הזאת. רגע, מישהו אחר יורה עליהם. לא, זה לא עליהם, סליחה. זה שניים שם בוודאות? כן, כן. אני רואה אחד.
מה אתה אומר? אני רואה אותו שם. איפה? מתחבא מאחורי הבקתה הזאת הבודדת. אוקיי, אני רואה. טוב! מי זה? ראיתי בו. ראיתי איזה פגיעה. פסטת לו את הרב לשלוש שלו. 29 אנשים, תכף נמות. אחרי זה אין לנו לוט כזה טוב. כדורים... ממש קצת כדורים יש לשנינו. יופי, גם להחלפתי לטוויץ' ש... פגעתי פעמיים בחבר שלו מצד ימין. הבאתי בו שתי פגיעות, ראית את זה? לא, אני... מסכנים. מסכן, כיוון חבר שלו. אני חושב לתת להם פוש. הם מבזבזים את כל האילים שלהם עכשיו, זה בסה, כן? צריכים את זה. יורים עליי, תודה על הקאבר. עוד שתי פגיעות, יאללה בוא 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 ניתן להם פוש. אני אתן, אני אתן להם פוש. שכח לתת לי קאבר. יש להם SKS. בן זונה. תן לי קאברים. יש רכב מאחוריך, תן. אוי, בא. לא, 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 לא עוצרים. אה, הוא ראה אותי, כאילו. לא, אבל חבל על הזוג הזה, עם ה-SKS'ים. שתי פגיעות. מצחיחים. הם מצחיחים הוא בינתיים. מצחיחים הוא. וואי. עוד שנייה הולכת לי הכסדה. הרפוס הזמין אותי למשחק. לא, הלכה לי הקסדה. טוב, אני מנסה פה לעשות פוש, מה שיהיה. זה לבד. תיזהר. אני לא יכול לתת לך כרגע כי אני עושה הילינג עם פנדג'ס. אתה יכול לצאת מהעיגול גם. זה עיגול ראשון, אתה לא באמת תיפגע פצע יותר מדי. אחד נוט. טוב, טוב. מה, אתה מדקל? לא. בוא נגיע סנוק לאחד מהם. שתי מתים, יאללה. טוב אתה. מי זה? בוינגי? שלוש הריגות? איך, אה? כן. יש לנו פה גם בגי. יפה. עוד תכף צריכים לזוז, יש לנו דקה לעשות להם. יש פה עוד 8X. אני צריך קסדה? יש שם קסדה? קסדה... ואני צריך כפול 4. שיהיה לי משהו בעיניים. שוט פוד כפול 8. לא, כפול 8 לא, לא רוצה. אלה, אני אקח את האמפו, לא? כך. כן, שיהיה לי משהו לרחוק. אז אני דווקא אקח את ה-SKS. שמע, היה להם כאילו לוט מטורף יחסית. אתה קח את הכפול 8 השני, אין לי מה לעשות איתו. לא, אין לי גם. קח את הפיינקילר והאנרג'י, השארתי את זה לך. Thank you. קחתי גם את הקסדה שם.
יש גם מלא 5.56 אם אתה צריך. אתה צריך חלק? העיגול מגיע. זהו, קח את כל השעה. טוב. יאללה, אני מוכן, בוא ניקח את הבגי. שם בוסטים, לקחת הכל, את כל הבוסטים שהיה שם וזה? כן, אני גם שם בוסטים. יש לי מלא, אני יכול להביא לך בכיף, כאילו. אני יש לי אחד ואחד, כאילו, פן קילר ואנרג'י. אני מוריד לך. רגע. עושים שנייה, ישתמש. קח שלוש. קח אחד. אתה צריך פרסט אייד? גם, כן. יש לי אחד, כאילו. קח. אז זהו, בנדד שעשה שטיות שלוש. 5.56 אתה צריך, רימונים. לא, יש לי מספיק. 7.62. לא, לא צריך. בוא לסימון. תפנה פה, פנה פה. לא, אני רוצה להיכנס כמה שיותר מהר. לא, כי זה מלא גבעות, ועוד שנייה אחרי הגבעה הזאת, ב-N, זה כאילו נפילה לתהום כזאת, אז תיזהר. יש פה כביש, בואו ננסה להרד לכביש. כביש הזה זה טוב. לנסוע עם הכביש? לא יודע. תחליט לבד, רק אל תפתח מפות. בסדר? אל תפתח מפות. קח ימינה פה. קח ימינה פה וזה. שלומי, אז תצא שנייה מהדיסקורד, אל תגיד לנו שקט. מדברים אחד עם השני. זועקים אחד לשני. בסדר, כי אנחנו ממהרים. זהו. וימינה ברגע, שנייה לפני שנכנס לעיגול ימינה, שמאלה, סליחה. שמאלה חזק. תאי. שמאלה, שמאלה, אמרתי לפני שנכנס לעיגול. שבור, שבור, תעלה להרים, תעלה להרים. יפה. עכשיו ימינה. טוב, אני יורד, אני יורד. ירו בנו. כן, אני יודע. מאחורה. לא יודע מאיפה. מאחורה. מהקאומפאוד, אני רואה אותו. כן, כן, סבבה. אני מתרפא. יש את הקרוון הלבן הזה? כן. רואה אותו? אני מוריד אותם עכשיו. יש שם בן אדם? אני לא יודע איפה החבר שלו, אם יש לו בכלל. אתה רוצה שנעשה ללכת אחורה? מאיפה? ידעת. טוב, חבר שלו, אני צריך לחפש אותו. 30 שניות לצמצום, בואי נגיד. מעדיף שנרוץ. אופה, שיט. תרפא את עצמך? כן, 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 20 שניות. בזיגזגים. יו, זה... הרביא אותו איתן בנו עכשיו? אין מה, זה טוב. הוא פוגע. למרות שהוא טמבל, הוא גם צריך לעלות. זה מישהו אחר, זה ב-40. ב-40. על הגבעה. אתה רואה אותו? אוי, אז מה עושים? אין מושג. הוא גם רץ. רוץ, כנס לעיגול. יש לך אוטובוסטים, נכון? כן. אתה תשים לב, הבחור שם, הופה, הוא שם, הוא מכוון עלינו. רוץ לצדק אל האלו. תיזהר. תשמע, הוא צריך יריעה אחת לפגוע. אז הוא לוקח את הזמן עכשיו. שיט. איזה נחסה. כן. אתה צדק אל האלו. שיח. טוב, יש שם הוואפ. אתה שומע את הוואפ? כן. טוב, אנחנו נצטרך להתקדם איכשהו.
אתה רוצה ללכת למתחם הזה ולנסות להתקדם? למרות שזה... סכנת... בואו נתקדם, גם התקדמו, הם... סכנת מוות. הם כבר לא מסתכלים עלינו. יאללה. אנחנו צריכים ללכת לכיוון 50, כן? כן, אופה. איפה זה? מאיפה זה? אני לא יודע מאיפה זה. כן, גם אני לא. או, וואו, שיט. שיט. אופה. כן, כן, זה משם. פתאום קלטתי אותו, תראה כמה חיים הוא השאיר לי. מה הוואפ הזה. מה זה, איפה? איזה קשה זה לשמוע אותם שהם ככה רחוקים. איזה בסה אותי, פייטי מתקדם, הוא כנראה לא יראה אותי. עכשיו הוא לא רואה אותי. עכשיו כל אחד אחר יכול לראות אותי. נראה לי הוא בקומפאונד למעלה, על הגבעה, על ההר. בוודאות. עכשיו הוא יראה אותך. כן, הוא בתוך הזה שם. לא, לא, רוץ, היה לך מימין אצא דקל, יכלת לרוץ, נראה לי שהם בשמי. תראה כזה מהקומפאונד בטוח, הנה אני רואה אותו גם. תתרפא, תתרפא, עזוב, תתרפא. אתה רואה אותו שם? כן, כן, אני רואה אותו. שחירות כבר, שסומו. מישהו יוריד אותו. תשמע, יש לך את היצא דקל ממולך, אתה יכול לקחת שם קאבר על הכביש. זהו הנקודה הזאת? כן, כן, זהו שם. לא, לא, זה לא, זה לא, זה לא. זה אופנוע. לא, אני ראיתי אותו, הוא שם, הנה, אתה רואה אותו? ראיתי אותו עכשיו. טוב. יש פה מישהו. שישה אנשים. עם עוד בוסטים אם יש לך. חייב קסדה בווסט. הופה, הנה, מצטמצם לך לארבע נראה לי. אתה גם במקום אש מבחינת העיגול. אני רק סופרסור על ה... על ה-M16, על ה-M4. יש שם אנשים. הנה, ראית? עוד אחד מצד שמאל יש, יש שם שתיים ב... הנה הנה, איזה באסה. סונה, לא הצלחתי את זה. לא נורא. על הגוד פיין. לא, אתם מתים? כן. בסדר, מה זה היה? מקום שישי? לא, איך שישי? שלישי. שלישי? כן. רגע. ביטי, תיכנס רגע לטוויץ'. לטוויץ'? כן. תחפש אותי. אני ראית? לא. ואל תעשה לי בינתיים כלום, כי אני רגע ירדתי משידור, אז שני... הנה, הנה. איזה באסה. סונה, לא עשיתי את זה. לא נורא. על הגוד פיין. לא, אתם מתים? לא נורא. על הגוד פיין. לא, אתם מתים? יש לי משהו ש... כרגע. הנה, נו, אני בצ'אנל. אוקיי. רק הרגע שהשידור יתחיל. עכשיו הפעלתי אותו. לא מבין למה לא עשיתם את זה לפני כן.
שהיא האמת. בואו נעשה סטרים סנייפ לשראוד. כן, בסדר. אנחנו גם נמצא אותו. יש לייטה אותו בחברים. בואו נעשה סטרים סנייפ לשראוד. כן, כן. כן, בסדר. בואו, אז בואו נגיד לו שהצטרף אלינו. אני רואה את השידור, נו. יופי. עכשיו, קודם כל, מה אתה אומר על זה? דקה, תסתכל גם אתה. אני גם רואה לך. תסתרף אלינו. אני רואה את השידור. מה אתה אומר על זה? יאללה, למטה. זה קצת קשה לקרוא, אבל... מה אתה אומר על זה? דקה, תסתכל גם אתה. וואי, אני לא יכול... מה אתה אומר על זה? אני שומע אותך. תן לי שנייה. כן, תעשה מיוט שם. כן. אני שומע אותך, ואז אני שומע אותך בסטרימינג שלך. חרפנת אותי עכשיו. יש גם את המסך של הסטרימינג סון, ובי רייט בק שזה נחמד. כן, כן, אני מגניב. קיצור, תעשה פולו רגע, איתי. או לא. איתה. קיבלתי, עשה, עשית? כן. בואו נראה. אני לא רואה עדיין שום דבר. זה מוזר. וזה מחובר עכשיו כמו שצריך וזה לא מראה את זה. וזה אפילו לא הראה לי ש... יש לזה קצת דיליי אולי, לא? לא, לא אמרו לו את זה דיליי. בוא נראה רגע מה יהיה אם אני אעביר. Good pain. בוא נראה מה יקרה אם אני אעביר לזה. נראה רגע. שמע, אמרתי לך, זה גם שאני יוצא ו... ונכנס, כאילו מהפולו זה לא מראה את זה. כן, אבל פה, העניין הוא שעכשיו פה זה... טוב. יכול להיות שזה קוש. הנה, עכשיו זה משום מה מראה לי. בוא נראה רגע עכשיו, שנייה. עכשיו אתה רואה מיסטר בוינגי למטה או לא? רגע. latest follower, לא. רגע, תן לו שנייה. יש לך איזה דילי של 30 שניות בערך. הנה. או, הנה, כן. כן, אבל זה רק אחרי שהחלפתי, אוקיי, לא, זה היה לי דילי רציני. לא, יכול להיות שלא ככה זה זמן, תבדוק מה הדילי. אני עשיתי... עוד רשים לי שהוא עשה פולו לפני שתי דקות. אבל... לא הופיע לך שעשיתי unfollow ופולו? לא, זה לא מראה את הדברים האלה. unfollow ופולו נראה לי כבר זה לא מראה, כי... כן, אני כבר לא מראים את זה. תזמינו אותי לטים. על האיבנט, סתם. כן, ואז יהיה לי שידור על 100% ל...